Makeup on. Here we go. Erev Tov, we are live. We are live on Hey. Facebook Israel TMS Roundtable. And some night we'll have to explain what TMS is. But in the meantime, this is Israel TMS. And my dear co-host froze, but she'll be back. So I will just, I told you I didn't put some kind of thing on the show. I just said, go back. Come back, Dorothy. Dorothy, come back. Anyway, we just keep having the most amazing guest. I have to hold down my excitement and calm myself because every week we have these amazing guests because this is just an outstanding opportunity for us to educate ourselves and others about self-healing and many different topics. She's back. So I want to say in my really good English, because I speak so much Hebrew, I just get exhausted, and I'm going to speak English now, okay? Yalla Okay. kadima. So in English, I'm going to tell you how I met Dr. Pavel Goldstein. Pavel Goldstein. Otherwise, I wouldn't have known him, and he wouldn't have been here. And I amazing people that I've met through him and around him. So I'm connected to some doctors in America that are very much involved with body, mind, pain, psychosomatic healing, lots of research, lots of studies. And Dr. Howard Schubiner, who we just had a seminar early on in the Israel Musculoskeletal Society, he did a Zoom, is a doctor who wrote a book called Unlearn Your Pain. And he is doing enormous research and wonderful, wonderful studies, and he's just the real thing, a really good guy, He and was a talks. colleague of Dr. Sun, right? Well, yes, he was in the movie All the He was Rage. his student, actually. Student, yeah. Student. So what I there's another movie called This Might Hurt, who just got we just got that translated to Hebrew, which if anyone wants to see it, I'll put up the link. You can purchase it and it's translated to Hebrew now. So all that to say is that I spoke with Dr. Schubiner and he didn't realize I was in Israel. And he's like, I have a few connections there. There's Dr. Simon Wolfson, who translated Dr. Sarno's book, as well as wrote the foreword. And he's the director of Rambam Pain Clinic. And he said, you gotta meet this guy, Pavel Goldstein, and he gave me this email and said Pavel was doing a postdoc in Colorado with Dr. Schubiner. So it's just a small Jewish world. It's a small world of people who think alike, and it's just a wonderful world. And now at this point, I'll just rest my voice and go back to my Hebrew thinking and Hebrew speaking and Hebrew dreaming and give it to my co-host Mirav, who will introduce Dr. Pavel Goldstein. She's back. She's א', אחלה סיפור, אחלה סיפור היכרות, ומזל שבאמת שנפגשתם שם. אז א', ערב טוב לכל הצופים שלנו. אז כאמור, נמצא איתנו היום דוקטור פאבל גולדשטיין, שמחזיק בדוקטורט במדעי המוח של כאב, נכון? ומייסד המעבדת הכאב האינטגרטיבית באוניברסיטת חיפה, ברמב"ם. ערב טוב, פאבל, תודה שבאת אלינו. תודה על ההזמנה. כן, אז האמת שתכף נשמע בעצם על מה למדת שם במסגרת העבודה המשותפת שלך עם דוקטור האוורד שובנר, שהוא באמת מהמובילים בעולם בתחום הזה. סלואו, אוקיי, לאט לאט בבקשה. בסדר. אז שלום פאבל, סתם. אז כאמור, היום צופים בנו כמדי שבוע, באמת אנשים לא צופים בנו בשביל הכיף שלהם, צופים בנו אנשים כדי לקבל ידע ותקווה והשראה, כדי שיוכלו לרפא את עצמם ואת הכאבים שלהם ואת המחלות שלהם. ובעצם יש לא מעט אנשים כואבים שצופים בנו. מה במסגרת כל השנים, במסגרת כל השנים שאתה מתעסק עם כאבים כרוניים וכל המחקר, מה הדבר הכי חשוב, או אחד משניים או שלושה דברים הכי חשובים שהיית רוצה
להעביר לצופים שלנו היום? מה הדבר שהיית, שלבך היה רוצה שיקחו איתם הביתה אנשים, שבאמת רוצים לרפא ולהעביר את הכאבים האחרונים שלהם? כן, אני אתן אולי כמה מסרים, אבל לפני זה אני אתן איזושהי הסתלגות. בעצם העניין הוא שכאב זאת בעיה מאוד מורכבת. היא מאוד מורכבת. היא מורכבת לא רק בגלל ש... בעצם היא מורכבת כי אין לה מקור מסוים. אין לה מקור ברור, אחד שאנחנו יודעים אותו. אוקיי? בעצם היא יכולה להיות כמעט במקום, המקור יכול להיות בכל מקום, ולכן זאת בעיה גם אפשר להגיד אישית, כלומר כל מקרה הוא לגופו, ולכן מאוד קשה לתת המלצות גלובליות כאלה לכל אחד. עם זאת, מה שאני רוצה להגיד, שבהרבה מקרים, אולי אפילו ברוב המקרים, בעיה של כאב כרוני היא לא בעיה ביו-רפואית בגוף שלנו, אלא זה הרבה מעבר לזה, וזה בעצם גם חדשות טובות ורעות אולי, כן? מצד אחד, אנחנו לא יכולים אולי לטפל בזה עם האמצעים ביו-רפואיים, מצד שני, יש לנו פה הזדמנות להיות שותף לריפוי עצמי, ובהחלט היום יש שם כבר כלים שבעזרתם אפשר ניתן להשתמש בהם, ובעצם לשפר את איכות החיים, או אולי אפילו להגיע לריפוי מלא. עכשיו, עוד פעם... אני מאוד מזמין אנשים בעצם להתחיל את המסע הזה, שהוא כנראה מתחיל מההבנה מה זה כאב כרוני. כן, ותכף באמת נעמיק בזה, כשאתה אומר אמצעים ביו רפואיים, רק למה אתה מתכוון? כן, אז בעצם היסטורית, כאב הוא סווג הבעיה ביו רפואית בגוף. כלומר, אם למדם כואב ברך, כן, אז בדרך כלל האבחון שהוא מקבל הוא ממוקד בברך, כן, עושים לו צילום וכל מיני דברים סביבו ברך. מדברים על הפתולוגיה אם... שם, על הפיזיות. כן, מדברים על פתולוגיה ספציפית, לוקלית, באותו מקום שכואב. כלומר, ההנחה היא המקום שכואב או המקור של הבעיה. כן. מבינים היום שזה לא ככה, בהרבה מקרים. אוקיי, אז בעצם מה זה כן? מעבר למה שלא יודעים. מה כן יודעים בעצם, מה המחקרים המתקדמים ביותר, מה הבנו בעצם, מה כן מבינים, על אף שיש עדיין, מה שאתה אומר, רב הנסתר על הגלוי עדיין, אבל מה כן יודעים על הכאב היום בניגוד לעבר? כן, אז קודם כל, באמת זה מעניין, ככל שאנחנו עושים יותר מחקרים, אנחנו יותר מבינים כמה אנחנו לא יודעים. מסתבר בעצם שכאב הוא בעיה מאוד מאוד מורכבת, והמקור הבעיה יכול להיות כמעט בכל מקום. תקשבו על זה, בעצם מערכת כאב זאת מערכת של התראה, התראה על סכנה. וזאת מערכת שפותחה אבולוציונית לאורך המון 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 שנים, אפילו לא בבני אדם. והמערכת הזאת היא בעצם הותאמה למצב בשביל באמת לשרוד. לשרוד, לברוח מחיות, כן, מאולי אנשים אחרים שכבר רוצים להרוג אותנו. אתה מדבר בעצם על ה-fight, flight, freeze, שאנחנו מכירים מה... זה אחד המנגנונים העתיקים, האוטומטיים, שנוצר בעקבות זאת, כן? כלומר, בעצם המנגנון הזה נוצר באמת מהסיבה האבולוציונית הזאת. ובעצם מה שקרה, שהעולם השתנה מאוד מהר ומאוד דרמטית בשנים האחרונות. אפשר לקחת כל מיני סקיילס כאלה, אבל אפילו 100 שנים האחרונות. ובעצם כל המנגנונים האוטומטיים האלה, הם לא מספיקים להשתנות ולהתאים את עצמם בגוף שלנו, בשביל לעזור לנו לשרוד היום. ולכן אנחנו צריכים לעשות לא מעט מאמץ בשביל לעזור להם, בשביל לעשות כל מיני מודולציות בתוכנו, כן? ולהתאים את עצמנו לעולם הנוכחי, החיים בעולם הנוכחי, עם הקצף הזה, וכל מה שקורה כאן, אבל אני קצת ברחתי, אני חושב אחורה, אז אני אגזור, אז בעצם כאב זאת מערכת מאוד מורכבת, כן, היא מתחילה, אם אפילו אנחנו מדברים על הכאב לא כרוני, כאב נוססקטי, כאב אקוטי, כן, אז נגיד אנחנו יתקרים, כן, אז יש לנו חיישנים מיוחדים באור, שהם שולחים את הסיגנל, כן, הם יורים, הם שולחים את הסיגנל לעמוד השדרה, כבר בעמוד השדרה יש כל מיני מנגנונים שהם כבר משפיעים על ה... סיגנל הזה, זה עדיין לא כאב דרך אגב. הסיגנל הזה זה עדיין לא כאב. הוא רק בדרך להיות.
בדיוק. עכשיו, הסיגנל הזה עולה למעלה למוח. במוח יש עיבוד מאוד מאוד מורכב. אין לנו אזור במוח שהוא האזור של הכאב. אוקיי? אפילו כאב, שוב, אני מדבר על מקרה פשוט של כאב אקוטי. זה מקרה פשוט יחסית. עדיין יש לנו הרבה אזורים שהם בעצם משתתפים בעיבוד הזה, והכתוצאה מכל העיבוד הזה, יש אוטפוט. האוטפוט הזה זה בדיוק התחושת כאב בעוצמה זו או אחרת. אוקיי? והתהליך הזה מאוד מאוד מורכב. מאוד מורכב. וכשאנחנו מדברים על כאב כרוני, זה עוד יותר מורכב. מה שאנחנו מבינים היום, שכאב כרוני, הדפוס של הפעילות המוחית בכאב כרוני הוא שונה מדפוס הפעילות מוחית בזמן כאב אקוטי. ומה שאנחנו מבינים היום, אנחנו, הרי היום אנחנו בהרבה התלהבות מדברים על הנירופלסטיסיות, נכון? הגמישות של המוח. אנחנו מאוד אוהבים לדבר על זה ולתת לזה הרבה תקווה, על זה שאנחנו מסוגלים ללמוד, להשתנות, ובדרך כלל יש לזה פרשנות חיובית. אז בעצם מה שהסתבר שהנירופלסטיסיות זה לא משהו טוב או רע. אוקיי? היא פשוט קיימת. והכאב כרוני זה ביטוי דווקא השלילי של נירופלסטיסיות הזאת. כי בעצם מה שקורה בכאב כרוני, המוח שלנו לומד. עובר תהליך של למידה, והמוח שלנו משתנה. זה גם בנירופלסטיסיות. ומה שאנחנו רואים היום, שהפעילות המוחית, בעצם אנחנו ממש יכולים היום לראות את איך קורית כרוניפיקציה של הכאב. כן? איך כאב אקוטי הופך להיות כרוני במוח. איך הפעילות המוחית משתנה, איך הדפוס הזה משתנה. אתה יכול להסביר את זה בפשטות לטובת הצופים? את התהליך הזה? כן, אז... מה פשוטה? כן, אז בעצם... כן. כן, אז בעצם אני אסביר את זה בעזרת מחקר אחד שנעשה על אוכלוסייה של כאב סבקוטי. כן, כאב סבקוטי זה אנשים שיש להם כאב במשך חודש. כלומר, זה עדיין לא כאב כרוני, אבל יש להם כבר סיכוי לפתח אותו. ובעצם הם עשו מעקב על שתי קבוצות. אחד הקבוצות, הם כבר ידעו בדיעבד שהם יפתחו כרוני, בקבוצה שנייה הם לא יפתחו, הם פשוט עבריו, כן? והם לא רגישו כאב בסוף. מה שאנחנו רואים שבשתי הקבוצות, בעצם אחרי חודש, בנקודה הראשונה, אנחנו רואים דפוס רגיל של הפעילות כתגובה לכאב אקוטי. אוקיי? זה בעצם, זה נקרא pain matrix, מטריצת כאב. זו תגובה לגמרי בריאה, יש באמת, יש איזושהי בעיה, יש תגובה של כאב. מה שקורה אחרי זה, הם עשו מעקב, אז בעצם אחרי חודשיים הם נשארו פחות או יותר עם אותו דפוס. אחרי כמה חודשים, מה שקרה שהקבוצה שהבריאה, הם לגמרי לא הראו שום פעילות שקשורה לכאב, כי לא היה להם כאב במוח. עכשיו, מה שקרה לקבוצה שבסוף נשארו עם כאב כרוני, בעצם הדפוס הזה השתנה. פתאום התחלנו לראות פעילות באזורים פרפרונטליים. הרי המוח שלנו, אולי אני אנסה לסובב את הראש שלי, המוח שלנו הוא נבנה בצורה כזאת, הוא נבנה בצורה כזאת, שכלומר, כל האזורים שנמצרים בקורטקס הפרפרונטלי זה כאן, אלה אזורים החדשים, אלה אזורים שהם יותר בעצם, שהתפתחו אצלנו, אצל בני אדם, ככה אנחנו, פה אנחנו שונים מחיות בחלק הזה, והמוח ממשיך להתפתח לכאן. כל השכל, ההיגיון והטבלאות אקסטר. בדיוק, הכל השליטה, כל השליטה, כל המודעות בעצם היא, שוב, אני כאן כמובן מפשט קצת, כן? גם הרגשות, הוא יושב שם. ומה שאנחנו רואים, שבכאב כרוני מופעלים אזורים פרונטליים. בעצם, כלומר, זה כבר לא משהו אוטומטי, זה כנראה גם כבר אנחנו. אנחנו עברנו תהליך של למידה, ויכול להיות גם אנחנו, המוח כבר לומד להפעיל את הכאב גם. זה גם יכול להיות. כלומר, המוח משתמש בזה לדברים אחרים, לצורך העניין. המוח שלנו בעצם עובר זה סתה מכוונת המקור, זה סתה מכוונת המקור ונהיה שם בעצם משהו שלא בהכרח קשור כן. למקור. הוא פיתח איזשהו דפוס חדש שלא היה מקודם, שהוא חשב אולי שזה משהו אדפטיבי, אבל זה לא בהכרח אדפטיבי, כן? יש כל מיני תהליכים, אנחנו יודעים היום שיש כל מיני תהליכים פסיכולוגיים שהם מעצים את ההתפתחות של כאב כרוני, למשל, הציפייה הנגטיבית שלנו, כן, על למה שיקרה לנו, כן? אנחנו קוראים לזה גם קטסטרופיזציה, אוקיי? זה בעצם המודל הכי מבוסס היום בתחום של הכאב כרוני, מודל כאב מניעה, כן? שבעצם, נגיד, יש לנו איזושהי באמת תאונה או איזושהי פגיעה, שיש כאב לגיטימי לגמרי,
ואז בעצם יש לנו פה שתי אפשרויות, או שאנחנו רגועים, אנחנו אומרים, אוקיי, יש כאב, זה נשמע לגיטימי, הגוף עברי זה יעבור, כן? אנחנו לא נכנסים לפאניקה ועוברים את זה בשלום, והגוף מבריא, הכאב נעלם. אוקיי? זאת אופציה א', שזאת אופציה טובה. אופציה ב', אנחנו נכנסים למצב הזה של הקטסטרופיזציה של המצב, כן? אנחנו מגזימים, בתגובה מפתחים פחד מכאב, נכנסים ללחץ והיסטריה. כן, דיכאון, כתוצאה מזה יש דיכאון, וזה מגדיר את הכאב. עכשיו, זה מאוד מאוד חשוב ומאוד מעניין לחשוב על הפחד. עכשיו, תקשבו, מה זה פחד בעצם? מה זה פחד בעצם? איך את, למשל, תופסת? מערכת הגנה. The brain is reacting, like a lion is coming. הגנה. יפה, ולמה זה דומה? What's similar? זה בעצם דומה מאוד לכאב, אמרנו שכאב זה מערכת התראה, נכון? אז גם הפחד זה מערכת התראה. נכון. נכון? ובעצם פה זה כבר השערה, כן? אבל יכול להיות, ואנחנו יודעים שבמוח יש קשר הדוק בין פחד וכאב, אבל בעצם יכול להיות, יש פה שתי מערכות, נכון? אחד היא רגשית, השנייה יותר באמת סומטית בגוף, אבל גם קשורה לרגשות, ויכול להיות שתי מערכות אלה, יש ביניהם אינטראקציה, קורית אינטראקציה. וכשהם אינטראקציה, נהיה בלגן. כן, בדיוק. בשפה פשוטה. כן, ואגב, עוד ממצא מעניין, ואולי יהיה גם פרקטי, יש מחקר שמראה שאנשים שאחרי הדרפים, הם עושים את התהליך בשביל לקבל פיצויים, יש להם יותר סיכוי לפתח כאב כרוני. כי ככל הנראה, הם צריכים יותר להוכיח שיש להם את הכאב הזה, הם מחפשים אותו, הם... ושוב, לכל דבר יש מחיר. כן. Okay, so I'm gonna have a fight with maybe I'm gonna go on the record saying this, and maybe we'll have our first argument. I believe that chronic pain is not normal, and that if anybody, no matter what, even if they have a degenerative disease, with this body mind information, anything is possible. Number one, anything is possible. Number two, doesn't it depend on the individual person? How could you study, how could it be black and white, chronic pain? So number one, do you agree that chronic pain is not normal and that it can be healed and we've seen it be healed and it depends on the person? That's number one. You can answer in Hebrew, please. Okay, בהחלט. שוב, כמו שאמרתי, כאב כרוני, זה מגוון מאוד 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 רחב, כלומר, אנחנו, מה זה כאב? זה סימפטום, אוקיי? זה סימפטום מאוד רחב, כלומר, אנחנו לא יודעים מהסימפטום הזה, כן, רק מהסימפטום הזה, מה המקור של הבעיה בעצם. ולכן זה כן חשוב, שוב, אני קצת אנסה אולי, תודעת, זה מאוד מעניין, כשאני מדבר, זה מאוד תלוי באיזה חברה אני נמצא, כלומר, אני תמיד לוקח את הצד הזה, כן, שהוא חסר פה קצת, אז אני קצת אקח עכשיו את ה... דווקא הצד הביו-רפואי, בשביל קצת להגן עליו, כן? בשביל קצת לעשות שיווי משקל. אז זה בהחלט חשוב, כן? מצד אחד, לחפש את המקור ולראות שבאמת אין פה איזושהי פתולוגיה, כן? מצד אחד. עכשיו, הבעיה היא, ובאמת אני חושב שזה היום הבעיה המרכזית במערכת הבריאות, שבעצם אנחנו בדרך כלל חושבים שאוקיי, בוא נמצא, בוא נוודא שאין בעיה, ואז נשלח את הבן אדם הזה לחפש בעצם לעשות כל מיני רפואה אלטרנטיבית, דברים כאלה. הבעיה היא שהדיאגנוזה הזו לוקחת המון המון זמן. זה יכול לקחת שנים, ואנחנו מאבדים זמן, הכאב הזה הופך להיות כרוני, וזה כבר הרבה יותר מורכב, הבן אדם בדיכאון. וזה בהחלט, יש מחיר לפגישה הזאת, אנחנו יודעים, יש המון המון מקרים, המון מקרים, כן, אם אנחנו רוצים לדבר על הסטטיסטיקה, אז למשל יש מחקרים שמראים שבכאב גב, 80% מהאנשים מקבלים דיאגנוזה כאב גב לא ספציפי, שבעצם מה שזה אומר שאין שום ממצא. אוקיי? 80%. ובהחלט יש פה הרבה מחיר, כן, ללכת עם האלגוריתם הזה, כשאנחנו מחפשים קודם את הבעיה המקור בגוף, ורק אם אין בעיה, אז אנחנו אומרים, אוקיי, לך תעשה יוגה, דברים אחרים. אז בהחלט אנחנו צריכים לחשוב פה על איזשהו מנגנון שהוא יותר אינטגרטיבי. ואני בהחלט מסכים איתך טובה, שהגישות, כן, כמו מיינדפולנס, הם יכולים לעזור בכל מקרה. גם לבן אדם יש בעצם מקור שהוא אורגני בגוף לכאב,
מה שאנחנו רואים למשל עם עכשיו במחקר פיברומיאלגיה שאנחנו מריצים, שיש שיטות שהן דווקא לא מורידות רמת הכאב, שהן מבוססות על המיינדפולנס, אלא הן בעצם עוזרות לעשות איזשהו פרפרוצסינג של, של הכאב, והן מורידים את הנעימות מהכאב. כלומר, העוצמת הכאב נשארת אותו דבר, אבל ה-well-being של בן אדם הוא עולה, כלומר, הוא יודע, הוא לומד איך להתמודד עם זה, כלומר, הוא אומר, אוקיי, אני מרגיש את הכאב הזה, אבל אני בסדר עם זה, הפונקציונליות שלו היא עולה, והוא בעצם יודע איך להתמודד עם זה, אוקיי, אני מרגיש כאב, אבל אני לומד איך להיות עם הכאב הזה. כלומר, אולי לא בכל מקרה אנחנו יכולים ממש להעלים את הכאב הזה, אבל בהחלט אפשר לתת לבן אדם כלים איך להיות איתו. וכמובן, יש לנו מקרים, אם אנחנו שוב חוזרים ל... הווארד, כן, אז המחקר גם שהוא היה שותף בו בקולורדו, עם תוצאות מדהימות, שבקרוב הם התפרסמו באחד הז'ורנלים המובילים בעולם, שבעצם נראו שבאמת הפסיכותרפיה יכולה לעזור מאוד בכאב כרוני, ובכלל להעלים אותו. כן. בואו אנחנו מדברים ספציפית על כאב גב, כאילו במחקר הזה, שנהיה מדויקים. כן, כן. טוב, את רוצה לשאול עוד שאלה? The second question was, how can I study the human body if it's constantly changing and it depends on so many different things happening in that moment? How do you, so you just, basically it's not like a study. I'd rather scientists say, well, we took this many people and we got this information, but we didn't, it doesn't mean it's science. It means we took this many people and we did a study. Like, people are believing that this is black and white, and it's not, it's gray. And then I'm hearing things people say to me, well, whatever you want, you can find a study to prove it right or wrong. So balance out science. And maybe you want to dance like that with me, or maybe you want to be like, go ahead. טובה, מה השאלה, אבל כאילו... By the way, you understand that I'm having a difficult time with science and rebelling a little bit, but I understand the necessity, and people are addicted to the science. They're addicted, and I want them to see it in perspective. Yeah, I think Toa just want to challenge me. כן, בסדר גמור. אני חושב שאני פחות יותר הבנתי מה הכיוון שלך, כן, אז אני אענה. אז אגב, אני גם מקבל את הביקורת שלך, כן? אז מאוד חשוב להבין שאנחנו פה, אבל עכשיו מרחיבים עכשיו, כן? אני הולך קצת לא בהכרח בתחום של כאב כרוני, כן? שאלה היא כללית יותר. אז בעצם חשוב להבין שמדע זה לא איזושהי מציאות אובייקטיבית, כן? זה לא איזושהי גולד סטנדרט כזה או רפרנס שהוא נותן לנו, לא יודע, יד אלוהים או... משהו נכון, אמיתי, זאת גישה, אוקיי? זאת גישה שיש לה יתרונות וחסרונות, יש לה הנחות גם, אוקיי? אז בעצם כשאנחנו מדברים על המדע, אז מאוד מאוד קשה להבין, כלומר, אנחנו לא יכולים סתם לבוא, לעשות גוגל, למצוא איזשהו מחקר, לקרוא את הכותרת שלו, ולהגיד, הנה, המדענים מצאו, אוקיי? זה מאוד מאוד חשוב להסתכל על מה בדיוק נעשה, מה הם עשו, כמה מחקרים שגזרו את זה, כן? אז יש המון שיטות, כלומר, המדע הוא הרבה יותר מורכב גם היום, כן? יש מטאנליזות, כן? שמנסות סקירות של המחקרים, ומנסות להבין באמת מה קורה, אז בעצם לקבוע. אז המדע זה תחום מאוד מאוד מורכב. בעצם בן אדם שלא לגמרי מבין בו, כן? לא כזה קל להתמצע. אמנם כן יש כלים שאפשר ללמד אנשים איך להשתמש בהם, אבל צריך מאוד להיזהר. עכשיו, יש גם תופעה שנקראת סיינטיזם, שבעצם כשיש אנשים, אנחנו כבני אדם, גם אנחנו המדענים כמובן, כן? יש לנו הרבה ודאות בחיים, כן? ואנחנו צריכים מנגנונים איך להתמודד עם זה, נכון? ובעצם אחד המנגנונים, אני חושב שהמרכזיים שעוזר לנו עם זה, זה האמונה. אנחנו מאמינים בכל מיני דברים, אנחנו מפתחים לעצמנו איזשהו מיינדסט מסוים, במה אנחנו מאמינים, ויש גם אנשים שמפתחים אמונה במדע, אוקיי? וזה בדיוק הסנטיזם,
שאנשים מתחילים פשוט להאמין במדע, שזה קצת סותר את ההנחה של המדע, כן? כי בעצם אחד ההנחות של המדע זה הספיקות הזאת, כן? אנחנו צריכים לבדוק כל דבר. אנחנו לא צריכים להאמין במדע, אוקיי? המדע זה כלי. זה באמת כלי, ואני מאמין פה כבר, כן? שזה כלי מאוד יעיל, אם להשתמש בו נכון. זה אמצעי בעצם, זה אמצעי. זה אמצעי, בהחלט, זה אמצעי, שאם משתמשים בו נכון, בהחלט אפשר לקבל מזה תועלת, כן? ולהבין יותר טוב את העולם, ולהביא כל מיני נקודות שאנחנו, קשה לנו לעשות את זה מעמדה הסובייקטיבית של כל אחד מאיתנו. כלומר, יש לנו כלים לקחת את הניסיון האישי של הרבה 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 אנשים, ולמצוא, לעשות איזושהי אינטגרציה, ולראות, נגיד, אם יש איזושהי קונסיסטנטיות לתופעה מסוימת, ואז כך, בכך להבין, ולהציר על איזושהי תופעה מסוימת. כן. וזה בהחלט נושא מאוד מאוד מורכב, ובהחלט יש פה, זה נושא מאוד מאוד, גם קצת פילוסופי, כן? נכון. ובהחלט היום הוא עלה, אני חושב שמאוד חריף, כאילו, גם עם הקוביד, כן? נכון. ובהחלט זה כאילו מין, אני חושב שזה ממש נושא לעשות פסיכה נפרדת, so כן? It's open for negotiation. So we're all allowed to, no, it's open for negotiation, it's not black or white. זה לא מוחלט. זה לא מוחלט וזה לא... זה לא משהו מוחלט, שוב, זה לפחות העמדה שלי, אני לא אוהב גם את הסנטיזם, כן? אני לא אוהב, כאילו אולי אני קצת יורב לעצמי ברגל פה, כן? כי אני מגיע ממדע, אבל אני לא אוהב כשמתחילים להאמין באופן עיוור, להאמין במדע. ובעצם לקדם כל מיני רעיונות שאנשים פשוט שמעו, וזה כאילו מסתנכרן עם האמונה שלהם, אבל הם לא באמת בדקו את זה, כן? הם לא בדיוק מבינים מה עומד מאחורי זה, והם פשוט תומכים בעמדה הזאת ומקדמים את זה, על ידעתי יש לזה סכנה. כן. אוקיי, אני רוצה לחזור יותר לפרקטיקה, להחזיר את הדיון יותר לזה, מה שנקרא, אני חושב פה על הצופים. האם בעיניך, פאבל, יש הבדל, עכשיו אני חוזרת לנושא כאבים כרוניים. האם יש הבדל בגוון שלך בין כאבים כרוניים ברגליים, כאבים כרוניים בגב, כאבים כרוניים בראש, מיגרנות, האם בפתולוגיה ברור שיש הבדל, זה פתולוגיה כזאת וזה פתולוגיה כזאת וזה תהליכים כאלו וזה תהליכים כאלו. האם מבחינת יש הבדל בין כאבים כרוניים במיקומים שונים בגוף, לפי מה שהמדע מצא, וכמובן בהקשר של ריפוי הכאבים הכרוניים, האם זה שונה לרפא כאבים כרוניים ברגליים, או כאבים כרוניים בראש, או כאבים כרוניים בכל מקום אחר בגוף? כן, אז שוב, את אמרת מילה פתולוגיה, אבל בעצם מה שגם אמרתי מקודם, שכשיש לנו כאבים באזורים שונים, זה לא אומר שיש שם פתולוגיה. אוקיי? ובעצם המחנה המשותף זה שוב, אני חוזר למוח. כלומר, לא משנה איפה יש לכם כאב, בסופו של דבר, מי שקובע עד כמה יחב לכם, לא משנה מה, אם זה כאב כרוני או לא כרוני, זה המוח שלכם. אז זה תמיד מגיע לשם. כלומר, המוח הוא חייב להיות תמיד חלק מזה, כן? יכול להיות באמת, זה מגיע משהו, סיגנל נוסספטי מאותו אזור שיש שם פתולוגי, זה יכול להיות בהחלט. כן. אבל גם במצב הזה, התוצר כמה יחב לכם, מי שהחליט על זה, כן? קצת אולי בגרשיים, זה יהיה המוח. ו... אז אם אני רוצה... משאלה שלה, כן, כן, אני אמשיך. אז אני עכשיו, כן, אני ממשיך עם זה. אז בעצם, למה אני אומר מוח? כי זה בעצם בדיוק המחנה המשותף פה, בין כל הפתולוגיות או מקרים שונים. אני לא קורא לזה פתולוגיות, כי לא תמיד יש שם פתולוגיה. כן, המקרים השונים, כן, המקרים השונים, אז בהחלט המחנה המשותף זה המוח. ואם מכנה משותף זה המוח, אז אולי אנחנו יכולים, ואם אין פתולוגיה גם, כן, במקרה הזה. כן. אז בהחלט יכול להיות, יש פה בעצם בעיה שהיא, עכשיו, אני עכשיו אגיד במוח, אבל צריך מאוד להיזהר כשאנחנו אומרים במוח, כי פה כבר יש קונוטציות, כן, שונות לאנשים, ואחד האינטרפרטציות שאני ממש שומע, ולכן אני מאוד ניזהר, כשאנחנו אומרים, זה, במוח זה כאילו הפירוש הזה בראש שלך, זה הכל בראש שלך, זה לא אמיתי. הכאב הוא אמיתי לגמרי. נכון. זה לא משנה מה המקור, הכאב הוא אמיתי לגמרי. אז כשאנחנו נראים את זה בראש שלך, הכוונה היא לא שזה אתה ממציא את זה, אלא פשוט זה, יש תכונות במוח שהן יכולות גם להיות טריגר לכאב. יכולים, זה בעצם יכול גם לעשות טריגר לשרים מסוימים, כן? אז בעצם, או אמרתם TMS, כן? אפרופו. אז בהחלט, אם אנחנו באמת רוצים לעשות איזשהו שקלול כזה, כן, של כל הבעיות האלה, אז בעצם, במיוחד במקרים שאין פתולוגיה באותו אזור שהוא כואב, אנחנו יכולים בהחלט להשתמש בשיטות מאוד מאוד דומות,
כן, זה הרשתות שמבוססות למשל מיינדפולנס, פסיכותרפיה, בשביל לרפא את המקרים האלה. כמובן, בריפוי הזה יש אולי תהליכים שהם קצת יהיו שונים מבחינת הפרקטיקה עצמה, מבחינת הטיפול עצמו, שיתמקד פשוט, יהיה יותר ספציפי לאותו אזור שכואב, כן? אבל זה לא משנה את המשמעות של זה, כן? של התרפיה. לצורך העניין, אם מגיעה לך מישהי עם מיגרנות 10 שנים, או מגיעה מישהי, לא יודעת מה הלכתי על נקבה, אבל לא משנה, מישהי פציינטית עם מיגרנות 10 שנים, ומישהי עם כאבים כרוניים בגב 10 שנים בעצם. אז לשתיהם בעצם, לצורך העניין, גם תמליץ על מיינדפולנס וגם תמליץ על פסיכותרפיה, נכון? לצורך העניין, כלומר... כן, קודם כל שוב, אני נותן לסיווג, אני לא רופא. כן? ברור, אני מדבר על אנשים. אני לא מטפל באנשים, אז אנחנו, שוב, אני מדבר מהעמדה שלי, כן, מהעמדה של החוקר, שאני כן נוגע בתחום הקליני, כן? כן. רק הסתברות. אז שוב, אם את כבר מדברת על המיגרנות, אז דווקא אולי במקרה של מיגרנות אני אמליץ על הביופידבק אולי. אבל שוב, זה לא סותר את הפסיכותרפיה. תראי, אני אגיד את זה ככה. מכיוון שהבעיה הזאת כל כך מורכבת, אני לא יכול להגיד שיש שיטה אחת שהיא הכי טובה לכולם, אוקיי? כי בעצם הרבה מאוד תלוי במיינדסט של אותו בן אדם, אוקיי? בעצם לפי הניסיון שלי, כמעט 100% של אנשים עם כאב כרוני, הם מתחילים מהמודל הדיו-רפואי הזה, שבעצם הם חושבים שהבעיה היא בגוף. כלומר, הם מגיעים, אוקיי, אז תמיד יש להם סיפור מאחורי הכאב שלהם, שהוא קשור, כשהייתי בן 15, נפלתי סתם אני ממציא עכשיו, כן, אבל, כלומר, זה תמיד איזושהי בעיה, שהיא בעצם בעיה בגוף, כן, הייתה לי פריצת דיסק, ומאז קרו כל מיני דברים, ובעצם, זאת בעצם הבעיה הראשונית, כלומר, המיינדסט של בן אדם, ולכן, כלומר, מאוד להתאים. והתפיסות שלו שאיתם הוא מגיע עוד לפני שבכלל איך זה צריך להיות ומה הסיבה ומה כל המערכת הזאת שהוא מגיע. אז מה שאני רוצה להגיד שאסור לאנוס פציינט, אוקיי? כלומר, אתה לא יכול לעשות לו פסיכותרפיה בכוח, זה לא איזשהו טיפול, זה לא זריקה של אסטרואידים, כן, שאת עושה. אז צריך להיות פה מאוד זהיר, כלומר, הבן אדם שמגיע לתרפיה הוא צריך להיות מוכן לתרפיה הזאת, כי התרפיות האלה מאוד רגישות, זה בעצם מדובר פה על איזשהו שיתוף פעולה. אז אם בן אדם מגיע והוא לגמרי לא מוכן לזה, אז כנראה כדאי להמליץ לו איזה משהו אמצעי, כן, שהוא יהיה חצי-חצי כזה, למשל כמו ביופידבק. כן, שהוא יהיה חצי סוג של מדעי כזה, כן, שהוא לא מרגיש לגמרי כזה. כי שוב, הבעיה בטיפול פסיכולוגי שהוא מגיע, הטיפול פסיכולוגי הוא נמצא בעולם אחר, הוא לא נמצא בעולם הרפואי, נכון להיום. כן, הוא נמצא בשדה אחר, שדה משחק אחר. אז זה לא כזה טריוויאלי. כאילו להביא את הבן אדם מיד לפסיכותרפיה, ויכול להיות הוא צריך לעבור איזשהו תהליך, בשביל להגיע באמת למסקנה, או מוכנות, להיות מוכן. אדם יכול להיות לא בשל, לגעת במקורות הרגשיים, שמלכתחילה תמכו והובילו לכך שהדבר עבר מכאב אקוטי לכאב כרוני. יש שם מקורות רגשיים כאילו... ובעצם, ואסור לאנוס אותו. ואסור לאנוס אותו, כן, ולכן צריך להיות מאוד זהיר, כן, ולכן פה אני גם מדבר פה על, תודה, אתה התחלת לדבר על האמונות, אז כל הנושא של אמונות של מטפל, המטפל גם צריך להיות מאוד גמיש עם האמונות שלו, ולהבין את זה, את הנושא הזה, שלא כל בן אדם, אולי נגיד המטפל שנגיד עוסק בשיטה מאוד מסוימת, כן, לא כל פציינט הוא מוכן לשיטה שלו, אם זה מה שהוא עושה, ולעתי זה מאוד מאוד חשוב פה באמת ליצור קהילה ולעבוד כקהילה, ולשלוח באמת פציינטים לפי, להרגיש את הפציינט ולהבין מה ברגע הזה מתאים לו. יכול להיות הפציינט הזה בעוד חודש יחזור אליו, ויגיד, הנה, עכשיו אני רוצה לעשות את הטיפול שלך. כן, כן. Okay, I would like to make a comment, unless you want to respond to him. לא, אני רוצה זה. My comment, and I would like, Pavel, for you to respond, is that you said twice that if there's no pathology, and I'm trained to rule out anything structural. Number one, a herniated disc is not active 2, 3, 4, 5 years, 5, 6 years later. And you get a call every day. I have a herniated disc. How old is it? 10 years. It's not the disc. So it's doctors that are just not educating. That's number one.
Number two, even if there's a pathology or structural or scoliosis or spondylolisthesis or a cancer, a tumor, these are the people that need this work. So, and they can get better just as well as if they imagined their tumor. You see, so when you say if there's no pathology, you're separating people. The people with pathology can heal. And it's not Dalai Lamas, it's people like you and I. So it's like a habit that you say it. And I just want to say that anyone, there is a biology of gratitude, there's a biology of belief. And biologically, when doctors say to my migraine patients, it's hormonal, well, that's very well. That's a biology of how I have my chemicals and hormones running. So it's not a science, the human body. The 12 systems in the human body are not scientific. And yes, they can be scientific. But when it comes to healing, if somebody has a pathology, I'm going on the record saying that they can heal with many different things they can do right in their own brain. That's how powerful the brain is. And that's what you're saying. The brain is complicated, but aren't you saying the brain is powerful? And you know how your brain works? It's education. Okay. כן, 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 בהחלט. אז כן, אז אני קצת אולי אחזור על מה שאמרתי, כן, וקצת אדייק את זה. אז קודם כל, את התחלת לדבר על הנושא של הבעיות פונקציונליות, לא פונקציונליות, בעיות structural, כן, איך אומרים את זה? מבניות, שינוי מבניות. מבניות, מבניות, כן. אז יש מחקר מאוד מעניין שבדיוק נעשה על כל נושא של הפריצות דיסק, אז בעצם הם לקחו אנשים, שאין להם בכלל שום סימפטומים, כן, של הכאב, אין שום סימפטומטיקה של כאב, ועשו להם אותה סריקה, כמו שעשיתי MRI, כמו שעושים לאנשים שמגיעים עם התלונות של הכאב. והם מצאו דבר מאוד מעניין. הסתבר שהרבה אנשים, ממש הרבה אנשים, שאין להם שום סימפטומים של כאב, יש להם פריצות דיס וכל מיני אבנורמליות בעמוד השדרה. קצת מספרים, למשל, בני 30, זה פשוט מאוד תלוי בגיל, בני 30, בערך 50% מהם, יש להם פריצת דיסק. 50%. וזה הולך וגודל עם הגיל. אבל עכשיו, לא כואב כלום. אבל לא כואב שום דבר. לא כואב שום דבר. עכשיו, מחקר אחר הראה שגם הפריצות דיסק, הן יכולות לעבור. הן מבריאות, בערך ב-70% מהמקרים, תוך שנה הן עוברות. בעצמם. בלי לעשות שום דבר. אוקיי? אז בהחלט יש פה בעיה מאוד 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 גדולה בכל הנושא של האבחון, שוב פה אני ספציפית נותן את הדוגמה של הבעיות בעמוד השדרה, בעצם אותה הנחה, כן, שעליה מסתמך המודל ביורפואי, שבעצם מנסה למצוא את הבעיה המבנית, ועליה להלביש את הסימפטומים, כן, אין פה את הקשר הזה בעצם. אוקיי? כן. אז אני מסכים לך במובן הזה ש... בהחלט, במקרה הזה, הבעיה המבנית היא לא, יכול להיות בכלל לא קשורה בכאב, כן? אז פה אני לגמרי איתך. עכשיו, אני הפרדתי בין המקרים של הבעיות אורגניות, כן? ואגב, כשאני אומר בעיות אורגניות, באמת זה כנראה מדובר פה על בעיה אורגנית שבאמת היא מקור של הכאב, כן? ובעצם בעיות, מקרים שבהם אין בעיה אורגנית, רק מסיבה קצת לפשט את זה, כן? שבעצם במקרה שאין בעיה אורגנית, אז כנראה יש לנו רוב הסיכויים שזה רק פה. אז אנחנו רק פה, כן? אם זה גם בעיה אורגנית, אני אמרתי שבהחלט אפשר לעזור. אני לא אמרתי שאם יש בעיה אורגנית, אז זהו, אז הרופאים... בהחלט, הבן אדם, התמיד ה-well-being שלו, זה בעצם בעיה מאוד... מורכבת, כן, תפיסתית, יש תמיד את הרגשות שלו, את האמונות שלו, אף אחד לא ביטל את זה. בהחלט הוא צריך את זה, ושוב, גם מה שאמרתי, שיש מקרים שבהם אנחנו מצליחים מאוד לשפר את איכות החיים של בן אדם, אפילו בלי להוריד את הרמת הכאב שלו, עם השיטות שמבוססות על המיינדפולנס, כן, הפסיכותרפיה, וגם יש לנו גם באמת עוד שיטות של האימון סנסורי, כן, שזה בעצם סוג של ביופידבק כזה, שמבוסס על
תחושות של בן אדם, שהרי מה שקורה ללא מעט אנשים עם כאב כרוני, לתופעות כמו אלדוניה, כן? האנשים הופכים להיות מאוד רגישים לכל גירוי, שבעצם המגע הכי פשוט, הכי טריוויאלי, הוא כואב להם. ואפשר לעשות אימון סנסורי, שהוא בעצם עוזר להם להוריד את הבעיה הזאת של כמו אלדוניה. אז יש לנו, אנחנו עובדים היום בשיתוף פעולה עם הסטארט-אפ שעושה את זה. Dr. Schrubiner said today that people with childhood trauma, and I'd like you to repeat this, their sensitization, they have a higher sensitization. Sensitization. They're just more sensitive. It's almost it doesn't have to be a negative thing. They just have to channel it. Can you say that about people with childhood trauma and that? כן, קודם כל אנחנו בהחלט יודעים, אנחנו מדברים על הגורמים והסיכויים לפתח כאב כרוני, אז אנחנו יודעים בהחלט שטראומת ילדות זה אחד הגורמים העיקריים לפיתוח כאב כרוני בעתיד. אנחנו יודעים את זה, וזה בעצם כבר שם את הבן אדם במסלול מסוים, לצערנו, כן? ולכן אחת הדברים שאתם ממליצים בדרך כלל, מה שדיברנו מקודם, לאנשים שיש להם כאבים כרוניים, לכן אתם ממליצים על פסיכותרפיה. שוב, זה לא מתאים לכל אחד ולא כולם בשלים, אבל זה אחד הערוצים שמפנים אליו בשביל לשלול או לבדוק אם יש שם מקום שעבר טראומה. והוא בתורו, זה לא הדבר היחיד, גם קשור ליצירת הכאבים, להתפתחות של הכאבים הכרוניים, מתוך אותו מנגנון הישרדות והגנה של המוח, מתוך המורכבות הגדולה הזאת. כן, כן, אז תראי, בעצם בדרך כלל אנשים שכבר מגיעים אליהם, הם כבר עם כאב כרוני, כן, אז בעצם הם כבר נמצאים שם, אבל בהחלט, זה בעצם כבר, אני פר פה מניסיון של הווארד, כאילו השיחות איתו, זה בהחלט, גם שיחות איתי הוא עלה את הנושא הזה, שבהרבה מאוד טיפולים, הוא מגיע לאיזשהו מקור, שבאמת הוא נמצא בתוך איזושהי טראומת ילדות. כן, אז אני רוצה באמת לנבוע מהדבר הזה, כדי באמת לשים רגע זרקור על הקטע הנפשי. כאילו באנגלית קוראים לזה body mind, בעברית זה גוף נפש. כלומר, אני רוצה באמת עכשיו רגע שנתמקד בהקשר של הכאבים הכרוניים על הנושא הנפשי הרגשי. אני אישית, כששואלים אותי מה זה בעצם כאבים או מה זה, מהגוון שלי, אני אומרת שכאבים וגם מחלות זה ביטויים פיזיולוגיים של מצוקות רגשיות. כלומר, שהרבה פעמים זה כמו מערכת של התראה שמכוונת, יש פה מקום ללכת אליו. הכאב הזה מסמן לי מקום בנפש שזועק הצילו. ואם אני רוצה להעביר את הכאבים הכרוניים, אני צריכה להגיע למקום בתוכי שצועק help, צועק הצילו. זה הגוון שלי, זה מה שאני עושה, זה מה שעשיתי עם עצמי, לרפא את עצמי מהכאבים הכרוניים שהיו לי, וזה גם מה שאני עושה עם אנשים. אז בואי תשמחה לשמוע ממך על יותר על ההיבט הנפשי, עוד פעם, כי יושבים אנשים שחלקם פה עם כאבים, אגב, לצופים שלה, אנחנו רואים את השאלות שלכם, ותכף גם נתחיל לענות על השאלות במסודר, תישארו איתנו, אנחנו נענה על השאלות. אז מה בעצם, הייתי רוצה שתפרט עכשיו באמת, תשים זרקור על ההיבט הנפשי, מה המדע גילה, בהקשרים של הנפש כחיבור לכאבים הכרוניים. הנפש כמקור כן. לכאבים הכרוניים. אז קודם כל אני רוצה לתת קישור, פשוט בדיוק עכשיו התפרסמה כתבה במאקו, על המחקר שבדיוק עשינו, בעצם זה קשור לזה, זה קשור לרגשות וכיף, אז אני שלחתי לטובה, שלחתי עכשיו לטובה. יופי. בווטסאפ. יופי. Where was it? בווטסאפ שלנו, כן, you can check the WhatsApp. אז כן, אפשר לשים את הקישור. כן. I have it. Okay. כן, כן. אז בהחלט, שוב, אני אתחיל קצת אולי רחב יותר, כי שוב, אני חושב שקצת יותר רחב ממה שתיארת פשוט. כאילו, כשאת אומרת body mind, יש פה פרספקטיבה מאוד רחבה, ומדע, היום מדע, התלבשה מאוד חזק על הנושא הזה. כן, אנחנו יכולים היום לתפוס את זה בכל מיני רמות, יש אפילו מחקר בסיסי על זה, למשל, מחקר של פרופסור אסיה רולס, מטכניון. יש לה מחקרים מדהימים בנושא הזה, שבעצם היא קישרה
הצליחה להשפיע על מערכת החיסון, ואחרי זה להרוג תאים סרטניים, דרך כל מיני שינויים במוח, של במודל של חיות, במקרה זה. אוקיי, זה מדהים, כן? זה בעצם משהו שעשתה את זה בפעם הראשונה, כן? בעצם אנחנו יכולים, בהחלט המוח הוא מאוד קשור למערכת חיסונית שלנו, כלומר, אנחנו יכולים, אנחנו בעצם פה אני כבר מדבר על אולי הקורטקס הפרפרונטלי שלנו, אותו החלק המודע, כן, במוח שלנו, אנחנו בהחלט יכולים להשפיע, כן? יש לנו ערוצים להשפיע. אולי צריך לעבוד על זה וללמוד איך לעשות את זה, לפתח את הערוצים האלה, אבל בהחלט יש לנו את הכלים פוטנציאליים, כן? זה לא כזה פשוט אולי, זה לא קורה בשנייה לכל אחד, אבל בהחלט יש את ההקשר הזה, יש גם היום מחקרים על הקשר בין מעי למוח. נכון. הסתבר שבמעי יש נוירוטרנסמיטרים, כן? זה המוח השני. כן, בדיוק. אז הוא מדבר דרך הווגוס עם המוח, אז אנחנו יותר ויותר מבינים את הקשרים האלה, כן? עכשיו אני מדבר במחקר לגמרי בסיסי, כן? שזה בעצם מחקר בסיסי בדרך כלל הוא הכי סקפטי כזה, כן? עכשיו, המאמר שאנחנו פרסמנו, זו בעצם הכתבה עליו, אנחנו ראינו שם קשר בין הביטוי רגשות בגוף ולבין הכאב של אנשים עם כאב כרוני. כלומר, הצלחנו לנבא כאב עתידי שלהם בעזרת ניתוח של הרגשות והביטוי שלהם בגוף. אוקיי? של אנשים עם כאב... מה אתה אומר של הרגשות בגוף? כלומר, אנחנו ביקשנו להגיד לנו איזה רגשות הם מרגישים, ואיפה מרגישים אותם בגוף, איפה פיזית, ממש, הייתה לנו מפה, זו אפליקציה טלפונית שפיתחנו, וביקשנו ממש עם האצבע לסמן איפה מרגישים שמחה, איפה מרגישים פחד, רגשות אחרים, וניתחנו את המפות האלה, ופיתחנו מודל חישובי, שבעזרתו הצלחנו לנבא את הכאב העתידי שלהם, בעזרת הניתוח רק של הרגשות שלהם. אז בהחלט אנחנו יודעים שיש, ה-body mind בעצם זה איזשהו נושא שהוא, את לא תפתיע היום עם אנשים גם במדע עם המושג הזה, כן? הוא כבר הופך לדי מדעי. ועכשיו, לגבי מה שאמרת, לגבי האמונה שלך, אז שוב, תראי, זה אמונה, כן? ואני לא יכול להגיד לך שזה לא נכון. רק מה שאני יכול להגיד, כנראה שאולי קצת תדייק, כנראה זה נכון בסט מסוים של המקרים. אולי זה לא נכון ב-100% של המקרים, אבל, וגם אני לא אגיד לך מה הסטטיסטיקה, כן? כי זה לא משהו מדעי כרגע, שוב, זה בדיוק אפרופו מה זה מדע, כן? אנחנו לא יכולים עכשיו לקחת כל דבר ולבחון אותו, וזה לא אומר שזה לא נכון, כן? אני לא יכול להגיד לך שזה מה שאמרת זה לא נכון. אתה יודע, זה כמו נגיד עם תיאוריה של פרויד, כן? אנחנו כולנו יודעים את זה. שום דבר לא נכון, לפה ולפה. כן, עכשיו, אבל אנחנו יכולים לפעמים לבנות, בעצם איזושהי פרדיגמה שיכולה לבחון שאלה מסוימת, כן? זה כבר, אני פה עונה לטוב על השאלה הקודמת של המדע. ואנחנו יכולים לעזור, כן? להבין, שוב, בהינתן כל מיני הנחות, כן? ולבחון שאלה שניתן להגדיר אותה. אבל בהחלט קשה מאוד לבחון שאלות שהן מבוססי פשוט אמונה, כן? אנחנו צריכים איזשהו גשר יותר חזק בשביל, איזשהו בשר כזה, כן? בשביל לתפוס אותו ולמדוד את זה. אבל בהחלט אני אישית, אם את שואלת אותי אישית לא כחוקר, אם אני קצת מוריד עכשיו מסכה של חוקר, אני די איתך עם זה. כלומר, אני חושב שבהחלט, במקרים מסוימים, זה מה שקורה, זה איזשהו ביטוי. אתה יודע, זה מאוד מעניין, שוב, אני קצת מוריד עכשיו מסכה של החוקר, אז אתה יודע, בזמן שונים... תוריד את המסכה של החוקר. אז אתה יודע, בזמנים שונים, היו כל מיני ביטויים כאלה, מין אולי אפילו מוזרים, כן, על ביטוי של סטרס. למשל, בווינה של פרויד, היה איזשהו עניין עם היד, כן, של אנשים, כי איזשהו אנמיה ביד, של אנשים שכך לא יכול להסביר את זה, פשוט הייתה אנמיה, וכאילו, משהו לא מוסבר. אז באמת, אחד המין השערות כאלה, כן, היום שיכול להיות כאב, ובאמת העלייה, גם בשיעורי כאב היום, זה גם איזשהו ביטוי של הסטרס, של כל מיני דברים שהם מצטברים, כן, היום בגוף, ובהחלט זה יכול להיות נכון לאיזשהו מגוון של המקרים. אוקיי, אוקיי, בסדר. אתה יכול לספר, לפני שאנחנו עוברים לשאלות של הצופים, אתה יכול לספר, כי באמת נתקלתם
עברו אצלכם, לא יודעת, אלפי אנשים, כאילו לא מעט אנשים עם כאבים כרוניים מסוגים כאלו ואחרים, ואתם חוקרים את זה. אתה יכול לספר לנו על איזה מקרה שניים של אנשים שהצליחו להעביר את הכאבים, והיה שם מין סיפור כזה, אתה יודע, שהדהים אתכם, מה שנקרא, שבן אדם מצא את המקור ובעצם עשה תהליך מסוים ושינה דברים, מקרה שהוא ממש כזה mind blowing, שאתה זוכר אותו, איזה מקרה שניים כזה כמו case studies, להראות לאנשים את את החיבור בבן אדם עם כאבים, ועשה את העבודה הזאת והזאת, עוד פעם, לא כ-copy paste, אלא משהו שמראה איך בעצם שמגיעים למקור של הדברים. Come back. כן, אני חושב שנראה נורמל, אני קצת, אבל אני חושב שאני... כן. אוקיי, אז אני צריך לבחור משהו. יש כל כך הרבה. כן. אז קודם כל יש את הדוגמאות שלדעתי ממש מעולות מכל מיני קייסים שהם מופיעים בסרטונים של הרווארד, כן? שבעצם הם עשו שם ממש תרפיות אונליין, יש את האישה שפתאום, שהיא פשוט מראה ממש כאילו סוג של קיבלה את הריפוי תוך כדי, ממש ההדגמה, כן? תוך כדי ההדגמה פתאום נעלם לה כאב צוואר, שהוא ביקש ממנה בעצם לסובב את הצוואר שלה, נתן לה כל מיני הנחיות, כאילו, כמובן זה משהו מאוד, זה מאוד מוגזם, כלומר, זה משהו שכאילו כנראה גם קרה, זה היה כאילו איזו סינכרון כזה, כן, של האנרגיה שקרתה בדיוק באותה סיטואציה, ופתאום היה לה איזו תובנה, והיא לא נכנסה ללחץ, ולהפך זה דווקא אולי קהל תמך בה, וזה היה, אבל זה באמת היה מרשים ומדהים, לדעתי זה בדיוק מתאים למה שביקשת לתאר, כן, שפשוט... אבל איזה תובנה הייתה, מה בעצם התובנה? אז בעצם... היא פתאום הבינה את ההקשר של הכאב הזה, כן, שקשור לכל מיני דברים שהיו לה בילדות, כן, בדיוק זה מאחד המקרים של הטראומת ילדות, כן, שפתאום קשרה בעצם, מצאה את ההקשר הנכון הזה, כן, מאיפה זה נובע, וזהו, אז כנראה כשאתה שולח את האנרגיה לאותו מקור שהוא היה נסתר, כן, ולא מודע, אז כנראה זה משתחרר, כן, בחלק מהמקרים, כן, וכנראה זה מה שקרה פה. אבל מה שעדים עוד עדים זה דווקא, אחד המקרים שדווקא לא קרה שם ריפוי, ריפוי מלא של הבעיה, אבל לדעתי בדיוק מה שעדים אותי שם זה יותר העומק של ההבנה, שבעצם המטופלת עברה, שהיא עברה את ה... זהו, היא עברה בעצם תהליך של הריפוי הסנסורי, שבעצם איתו אנחנו עובדים היום, אני יכול להגיד פה שמות של המוצרים, או שזה נחשב פרסומת ו... כן? אז זהו, אז אנחנו עובדים היום, נגיד, עם החברה שהם נקראים Train Pain, שזה חבר'ה פשוט מדהימים, כלומר, חבר'ה באמת עם האג'נדה מאוד חזקה, שהם לא באו לעשות כסף, אלא הם באו באמת לרפא אנשים. אז בעצם יש את המוצר הזה הסנסורי של הריפוי, של אימון סנסורי, שבדיוק אנחנו מריצים עכשיו מחקר, לראות עד כמה זה יעיל עם בחולי פיברומיאלגיה, אנחנו כבר רואים תוצאות ממש מדהימות, ומה שאנחנו רואים שם, ופה אני כבר מגיע למשוב הזה, שזה עוזר יותר, זה פחות עוזר להוריד את הכאב, אלא יותר עוזר באמת למצוא את האיזון הזה בחיים, ולשפר את הפונקציונליות, ובעצם למצוא דרך איך להתמודד עם הכאב הזה. אז בעצם אנחנו קיבלנו איזשהו משוב ממש מדהים מאישה, ופשוט כאילו קראתי את זה, ירדו לי דמעות, ואני פשוט אמרתי, וואו, כאילו היא הגיעה למש, היא עשה איזשהו ניתוח מאוד מורכב כזה של כל מה שקורה לה, את כל התחושות, היא חיברה את זה גם עם העבר שלה, וממש כאילו את התהליך, כל מה שקורה איתה היום, ושזה היה ממש פשוט וואו כזה, והיא פשוט אמרה, אוקיי, כן, אני מבינה שאני מרשה את הכאב הזה, אבל אני יכולה היום לשים את להבדיל בין העוצמה של הכאב, ואינעימות מהכאב הזה. שבשבילי זה ממש וואו, כי זה בדיוק מתחבר, איך שאנחנו היום חוקרים את הכאב במעבדה. אני עכשיו קצת יוצא נגיד הצידה מהכאב הכרוני, נגיד אנחנו עושים היום מחקר במעבדה, כשאנחנו גורמים לאנשים כאב, יש לנו מכשור מיוחד, שבעזרתו אנחנו גורמים לאנשים להרגיש כאב, ואנחנו ככה חוקרים כל מיני תופעות.
ואז אחד הפרדיגמות, אנחנו בדיוק מלמדים אותם להבדיל בין עוצמת הכאב לבין אינטנסיטי הכאב. ואנחנו תמיד נותנים דוגמאות של, למשל, תחשבו על איזשהו צליל לא נעים. הוא לא כואב, נכון? אבל הוא מאוד לא נעים. או אור מאוד חזק. הוא מאוד לא נעים, אבל הוא לא כואב. אז ככה גם כאב, הוא יכול להיות, אפשר להבדיל בין האי-נעימות מהכאב לבין העוצמה של הכאב. ולפעמים זה יכול ליצור ממש הבדל. כלומר, בן אדם יכול פתאום ללמוד להיות עם הכאב הזה, אבל לא לסבול ממנו. הרי מה שאנחנו בעצם מטפלים פה יותר הסבל הזה, וסבל זה מה שמפריע בדרך כלל. כן. אוקיי. טוב, לי יש עוד כמה שאלות, אבל בואו נעבור קצת לשאלות של הצופים. שולה שואלת, מה עושה מי שיש לו הפרעה דו-קוטבית או דיכאונית, פוסט-טראומה ופיברומיאלגיה, הדיכאון בכל מקרה מגיע, וברור לי שהכאב בא גם משם וגם מהטראומות, מה עושים? מטפלים בזה. שוב, כמובן, אני לא רוצה לתת פה המלצות קליניות בלי בכלל להבין את המקרה הספציפי, כן, שוב, כן. צריך להיות פה מאוד זהיר, כי כל מקרה לגופו פה, אבל בהחלט לטפל, לנסות לטפל בזה, ויש היום כבר מטפלים שמעובדים עם כאב כרוני, אפשר לעבוד בנפרד, אפשר, קשה פה גם להגיד, כן, אני צריך עכשיו ללכת למישהו שיעבוד על הטראומה עכשיו בנפרד, ומישהו בנפרד שיעבוד על הכאב, כי מדובר פה באמת על מקרה מאוד מורכב, זה מקרה מאוד מאוד מורכב, אז בכלל אני מנסה לתת את המצוות פה ולהיכנס. גם פוסט-טראומה. כן, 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 אז יש פה בהחלט מקרה מאוד מאוד מורכב, אבל כן, לא הייתי מתייאש ועובד על זה, ויש פה בהחלט הרבה, צריך הרבה משאבים, צריך למצוא דרך איך להגיע, איך לצבור את המשאבים האלה, בשביל להתחיל את התהליך הזה של הריפוי, או להמשיך בו אם הוא כבר התחיל. זה לא פשוט, אני יודע את זה, אנחנו רואים את זה. אז פה בעצם צריך את המקור למשאבים ולעבוד, ולמצוא את הדרך האישית הזאת, כן, לריפוי. אז מה שבעצם אולי, אנחנו התחלנו לדבר על זה, אבל לא כך המשכנו, הכלי אולי האוניברסלי, כן, באמת פה אני קצת, אני ארשה לעצמי קצת להגיד את זה, הכלי האוניברסלי שמצאנו שהוא יעיל, שוב, אולי לא לכולם, אבל בהרבה מהמקרים, זה פסייקו-אדיוקיישן. זה בדיוק ההבנה הזאת של המנגנון הכאב. אוקיי? אז בעצם זה החלק שהוא מאוד מאוד חשוב, וזה בעצם גם חלק מאותן פסיכותרפיות שהמטפלים שלנו מריצים. זה מאוד מאוד חשוב להבין את המנגנון של כאב. כלומר, זה גם קשור לזה שלעזור למטופל להבין שיכול להיות הכאב הוא לא לגמרי, קצת אולי להוריד ביטחון, הייתי אומר, של המטופל בעמדה שלו, אם הוא מאמין שכאב שלו הוא לגמרי במקור אנטומי. אז הפסיכו-אדיוקיישן הזה מאוד מאוד חשוב. ויש אנשים, אני יכול להגיד שיש אנשים, שהם לא צריכים פסיכותרפיה. מספיק להם רק את הפסיכו-אדיוקיישן הזה עמוק, כלומר, זה בכלל, אנחנו רואים שזה אנשים שהם מאוד דבוקים בטרק כאלה, והם מאוד ככה רעבים לידע, והם נגיד יכולים לקרוא את הספר של הווארד, וזה מספיק להם בשביל לעבור את התהליך של הריפוי, שזה מדהים. כן. כמו אנשים שקראו את הספר של דוקטור ג'ון סרנו, שמסביר על הביולוגיה, על החיבור בין המוח, שמפרש את הכאבים הרגשיים כסכנה, ולכן מעדיף שתתעסק עם כאבים פיזיים, ובעצם מייצר את כל המנגנון הזה, ואנשים הבינו את זה, הבינו את ההקשר הרגשי, וואו, נגמר. זה בערך כן, בהחלט. אז בהחלט ההבנה הבסיסית הזאת של מה זה כאב, הכאב הכרוני, גם להבדיל בין כאב כרוני לכאב אקוטי, והיום יש סרטונים ממש טובים, יש לנו אחד גם שאנחנו עשינו, נמצא באתר שלנו, יש כמובן סרטונים ממש טובים, וזה מאוד מאוד חשוב להבין מה זה כאב, מה זה כאב כרוני, איך הוא מופק. יש לנו האמת גם מישהי היום מטפלת, סו שהיא עובדת היום עם האגודה עם פיברומיאלגיה, שיש לה גם שיטה מאוד מעניינת, שהיא עושה סוג של דמיון מודרך כזה, והיא בעצם עושה עם המטופלים איזשהו טיול במוח, כלומר היא ממש עושה את הפסייקו-אדיוקיישן הזה בתוך המוח, כלומר אומרת, יש לכם פה פיקוד, אוקיי, זה הקורטקס פרפרונטלי, יש שם את האמיגדלה, כן, שהיא גם משחקת פה תפקיד בהיקף כרוני, ואנחנו בעצם עובדים על הקשר הזה בין האמיגדלה, התקשורת הזאת בין האמיגדלה
המגדלה זה גם מרכז של הפחד, כן, אנחנו יודעים היום. אז אנחנו יודעים על התקשורת הזאת בין המגדלה לקורטקס פרפרונטלי, ויש עמוד כל מיני מנגנונים, ובעצם היא עושה להם סוג של דמיון מודרך הזה ממוח, ומה שאני רוצה להגיד, היא גם מאמינה שבעצם זה מה שקורה, שפה יש לנו איזושהי גם הסכמה שבעצם מבחינתי, זה לא כזה חשוב מה בדיוק, האם מה שאנשים מדמיינים זה בדיוק מה שקורה שם, מה שחשוב מבחינתי זה בדיוק התהליך הזה, הם עוברים את התהליך ויש פה אולי גם חלק של הפלציבו, שאני ממש לא מפחד מהמילה הזאת, כן? אם אנשים עוברים את הריקום, מה זה משנה? כן, זה לא כזה משנה, הם בדיוק עשו את, את ה, מה שהם דמיינו, אלא, או שזה אחרת. דמיינו עיגול, כן? אבל... או דמיינו משולש, או דמיינו מאוין. כן, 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 בדיוק, בדיוק. אבל יש לה פידבקים מעולים פשוט, כלומר, היא עברה כמה, היא עשתה עכשיו כמה סדנאות, ואני קצת עוזר לעשות מחקר סביב זה, ואנחנו רואים ממש תוצאות מדהימות סביב זה. זה עובדת היום עם האגודה של הפיברומיאלגיה. I want to add that, you know, we're all very intellectual, we're all very cerebral, more knowledge, but more is not always better when it comes to chronic pain and fibromyalgia and people that are just looking for more cerebral things. What, where did the scientist go? His mind is blown away. Come back, Pavel. Can. All right, he'll be back. But anyway, I wanted to address him, which, so Dr. Schribner will continue to say that fear is worse than the pain. Now, the fear, you could be a very calm person, sababa, but the fear is in your subconscious. So, Baruch haba, welcome back. Baruch haba, Baruch hashav. So what I'm talking about is that a lot of these people with chronic pain, they're in their head, and it's very comfortable being cerebral. Oh, more information. But what Howard Schribner is teaching us, among other doctors, and what Mirav and I do, is we get people into their heart. Now, it's not new age. If they're thinking their way out of pain, they won't get far. But what's stopping them is that here's this calm person who's full of fear, but they're very calm, but in their subconscious, brain is getting the message that there's a monster under the bed. So what they have to do is go to the feeling, and they have to be with the feeling. And Howard mentioned this today, that you have to be aware of your feeling. You can't stuff it. And this is back to Thorna. We cannot stuff our feelings. And I'm sure there's studies about, again, it's not science. People have to go to their heart to get out of the pain many times. And these are the people that are so cerebral that they're disconnecting from their heart. And you know that as a Reiki master, which we'll have another show and talk to you about you being a Reiki master. But Lamshik. כן. הדבר היחיד שאני לא מסכים איתך פה, שזה כן מדע. זה כן מדע, יש בעצם, אנחנו קוראים לזה אינטרוספשן, כן, התהליך הזה של מודעות לכל מיני דברים שקורים בתוך הגוף, וזה באמת אחד התחומי המחקר שלי, ויש המון מחקר היום על זה. זה בהחלט, אני מסכים איתך, כן, לגבי כל הנושא הזה של העיבוד האינטלקטואלי, כן, בהחלט זה לא רק שם, זה לא הכל יושב שם. זה גם יכול להיות קצת אישי, יש אולי אנשים עם העיבוד קצת, נשנה, כן? יש אנשים שהם יותר, הקיה שלהם, כן? הוא יותר עובר דרך הרגשות, כן? או אולי זה גם לא דרך הרגשות, אולי זה בכלל דרך תנועה, כן? דרך ציור, כן? אז הסס, הקיה הזה, כן? הוא יכול להיות מאוד מאוד שונה. ואני אפילו לא התווכח איתך על זה, כן? ואנחנו מבינים את זה, ולכן כשאנחנו אומרים פסיכותרפיה של כאב, כן? גם נגיד, הזאת של דוקטור הווארד משתמש, זה לא באמת פסיכותרפיה במובן של פסיכותרפיה, כמו שפסיכולוגים אומרים את זה, כן? זה יותר, זה חצי קואוצ'ינג כזה. זה לא לגמרי הולך לפי איזו שיטה של CBT, שיחסית מורכבת, כן? שוב, לא אומר שאלה, אם יש פה פסיכולוגים שמקשיבים לנו, אבל יחסית, כאילו, בשביל להגיד להשתמש ב-CBT, אתה צריך הרבה מיומנות. זה ממש לא פשוט לעשות CBT. אתה צריך הרבה מיומנות.
לעומת זאת, למצוא את הרגשות שמעורבים בתהליך הזה, זה לכאורה יותר פשוט, ומה שדוקטור סרנו וגם שובינר מדברים, אני קוראת לו בפשטות ניקוי פסולת רגשית. כל הרגשות הקשים והדיסרמונים שמצטברים במערכת, חלק מתהליך הריפוי יהיה לעבור דרך זה, להוציא את הרגשות האלו החוצה, להוציא את זה, להביע את זה. כי הם מעורבבים שם בתוך, אם כן, כן הייתה טראומה או לא הייתה טראומה, זה פחות משנה. אבל לא משנה אגב אם בן אדם באמת הוא יותר שכלתני, יותר רגשי, עדיין להוציא את הדבר הזה יהיה בכל מקרה. להעז, כן. לעבור דרך. אני רק אדייק את זה שגם CBT עושה את זה כמובן, כן? CBT זה רק איזה משהו אינטלקטואלי שברור, אולי זה ישמע קצת, כן. כן, פשוט הפרוטוקול עצמו נגיד של ה-CBT הוא יותר מורכב, כן. כן, אז אוקיי. בהחלט אני מסכים שנגיד שיטה של הווארד היא יותר גמישה, פשוטה, וניתנת ליישום בצורה פשוטה יותר. נכון, נכון. מושטת יותר, כן. נכון, אין אוקיי. אין שם גם שיהיה מורכבת, כן. כן, בוא נמשיך עם השאלות. לירון שואלת, מה לגבי טינטון כרוני וחזק 24/7 שלא נמצא מקורו? גם מהמוח? על מה היית ממליץ כטיפול מעבר לטיפול נפשי? טינטון זה שאנשים, אני מסבירה, זה שאנשים שומעים צפצופים ורעשים. כן, תראו, שוב, אני שוב, יענה מאוד בזהירות, כן? כי אני לא כל כך מבין בזה, כן? בטינטונים, מה בדיוק המקור, אולי יש איזה מקור פיזיולוגי, יש בעיה פיזיולוגית קשורה לאוזן עצמו. היא אמרה, לא נמצא המקור שלו, לא מצאו מקור, נבדקה, לא נמצא המקור שלו, אבל היא עדיין שומעת צפצופים, טינטון, זה מטריד. כן, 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 כן. אז שוב, זה רק המלצות מאוד כלליות, כן, וזה כואב, שאולי בעצם יש פה גם איזה מקור לכאב, או שזה... בדרך כלל זה ללא כאב, זה מציק ומעצבן, ואני פשוט פגשתי... שוב, אני יכול לענות משהו מאוד מאוד כללי, מה שאני חושב, כאילו כשאני עושה איזושהי אקסטרפולציה כזאת, כן, על כשאני רואה את זה, כן, כמובן, אז עם הרבה הסתפגויות, אז קודם כל תמיד יכול להיות גם מצב שיש בעיה אורגנית, אבל אנחנו פשוט לא יודעים למצוא אותה. זה גם יכול להיות, זה גם אפשרות. כלומר, זה קורה גם דרך אגב לפעמים בכל מיני מצבים, ראיתי קייסים כאלה גם, שבעצם בעיה אורגנית שהיא, הרי אחת הבעיות שיש לנו באופן כללי, כן, ברפואה, שרפואה היא מאוד דיסציפלינרית, כן? את יודעת, יש את הבדיחה הזאת, שבעצם מגיע בן אדם עם המזלק תקוע ברגל, לדוקטור, כן, ומבקש עזרה, ואומר, אני כבר סיימתי את היום שלי, אז אומר, כאילו, דוקטור, תעזור לי, מה, כאילו, מה אני יכול לעשות? אז הוא מוציא לו את המזלג, מכניס לו לתוך העין, אומר, לך בעצם, כאילו, יש פה שכן, כן, הרופא שמטפל בעין, הוא עובד את שבע. אז בעצם, בהחלט, הרפואה היא עדיין מאוד דיסציפלינרית, כן, ולפעמים יש בעיות שהן פשוט מגיעות מעולם תוכן אחר, ופשוט בן אדם לא מצליח להגיע לאותו מומחה, כן? ואז יש בעצם באמת בעיות אורגניות שמזהות פשוט אחרי כמה שנים פתאום, כן? שהוא פתאום בטעות, מישהו התייעץ עם מישהו, ואז פתאום זה כשהוא הגיע, ומוצאים פתרון אורגני גם לכאב, יש איזה שריר שלוחץ על משהו, כלומר, משהו לגמרי אורגני וגם... אבל בוא נניח שאין פה בעיה אורגנית. כן. מה הייתה רצה לעשות? אם אין פה בעיה אורגנית, שוב, זה יכול להיות מוח, כן, זה יכול להיות ברמת המוח, ושוב, ההמלצה שלי הוא שוב, מאוד מאוד כללית, כן, אני לא רוצה להישמע כאיזשהו מומחה פה, כן, אבל אפשר לנסות לשחרר, גם נמליץ את זה בזמן הכאב, נגיד, כן, לנסות, בדרך כלל כשיש לנו משהו לא נעים, אנחנו מנסים לברוח מזה, לשכוח, לברוח, אז בעצם ללכת יותר בגישה של מיינדפולנס, של האקספטנס, כן, הקבלה, לנסות להתמקד, כן, כן, דווקא לצלול לתוך זה ולהיות עם זה, להקשיב לזה יותר טוב דווקא, וכן, לראות מה תהיה תגובה, מה תהיה תגובה של זה, ושוב, זאת איזושהי המלצה ברמה מאוד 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 כללית כמובן, בלי להבין בדיוק בתחום הזה. כן, ברור, ברור שיש פה הרבה משתנים, אני אישית, אם לירון הייתה מגיעה אליי ויושבת פה ואומרת לי, מטריף אותי הטינטון, אגב, זה כבר קרה לי בעבר, אז הייתי ממליצה, אני... מהידע שלי, מהניסיון שלי, בשנים שאני מתעסקת עם ליווי תהליכי ריפוי עצמי, אני יודעת
שיש קשר בין המיקום, בין המיקום של הכאב לבין ה... זה כמו רמזים, המיקום של הכאב הוא רמזים לעבר הפתרון, לעבר מציאת המקורות הרגשיים של הכאבים האלו או של הסימפטומים. כמו שאמרתי מקודם, ביטויים פיזיולוגיים של מציקות רגשיות, גם אם זה לא 100%, בהרבה מהמקרים זה שם. אז אני הייתי ממליצה בעצם להגיד, אוקיי, זה טינטון, זה משהו שהוא באוזניים, זה קשור לשמיעה, לכל התפקיד של האוזניים שזה לשמוע, האם יש משהו שאני מסרבת לשמוע, מפחדת לשמוע, משהו ששמעתי שמטריד אותי, האם יש מקומות בתוכי שקשה לי לשמוע, שאני לא שומעת את עצמי, כלומר הייתי מתחילה לשאול שאלות שיורדות למקומות האלו, כמו רמזים ראשונים שיכולים, התשובות לשאלות האלו יכולות להיות רמזים ראשונים בדרך להבין מה בעצם הטינטון הזה בא לספר לי, לשמה הוא שם, הוא לא עונש. הכאבים אלו זה לא עונש, זה לא, אנחנו לא אשמים ביצירה שלהם, אבל יש מקום בתוכנו שזועק הצילות גם דרך הטינטון. זה מה שאני מוסיפה על מה שפאבל אמר. יש לנו פה שאלה מאלנה, מה לגבי סחרחורות, חוסר יציבות בהליכה, כאבי ראש? אוקיי, אני רואה ששאלות היום מאוד, כן, אז אני חושב שזה באמת, אני לא יכול להמליץ פה משהו מעבר למה שאמרתי, כן, בעצם כי זה משהו כרגע, כאבי ראש, שוב, יש ספציפית כאבי ראש, גם ביופידבק יכול להיות מאוד יעיל, מי שלא מכיר ביופידבק, טוב, בעצם יש שני דברים שאנחנו מתארים בעזרת מילת ביופידבק, זה יש מכשירים ספציפיים של היישום של השיטה, ובעצם התופעה, אנחנו קוראים לזה ביופידבק, שבעצם אנחנו עושים אימון, אנחנו מקבלים איזשהו משוב מהגוף שלנו, מאיזשהו סיגנל פיזיולוגי מתוך הגוף שלנו, ואנחנו עושים שינויים התנהגותיים, או תלוי מאוד, שוב, אני מכיר מה להסביר את זה, משהו מאוד מאוד כללי, ואנחנו רואים את התוצאה של השינוי שעשינו, אוקיי? בעזרת איזשהו משחק, או איזשהו פידבק ויזואלי, או שמיעתי. אוקיי, אז בהחלט, למשל, ניתן לעשות ביופידבק של EMG, כן, נגיד, של הפרירות, לנסות לשחרר את השרירים, כן, של המצח, כן, סביב העיניים, וביופידבק בהחלט יכול לעזור בזה. אגב, גם מה שאני רואה, גם הלסת, כן, אנחנו הרבה מאוד מקפצים את הלסת שלנו, ולפעמים זה גם יכול להיות גורם לכאב, במיוחד, מאוד מומלץ לעשות את זה לפני שינה, כשאנחנו בכלל הולכים לישון, זה מאוד משפר את איכות השינה, אם אנחנו קודם משחררים את עצמנו, לא סתם נופלים על הקרית ונרדמים, אלא כן מנסים קודם לשחרר את עצמנו, את השרירים, ואז נרדמים. Very good. There's also, she's talking about the score, dizziness. This lady's talking about, not Lerone, Helene is talking about dizziness. Right? Yeah. Mm-hmm. So there's enormous amount of tension around the neck, and there's enormous amount of, like, somebody's grabbing onto the muscles, and there's all this blood and oxygen being taken from the neck, and there's this compression on the nerve. So again, where's the tension coming from? Where's the anxiety coming from? Because the neck is not supposed, you know, the neck is normally loose and moving, and so it can, again, there's a biomechanical point of view, let's all go back to the fear. And we had a woman on the show, it was amazing. She teaches people to love their cancer. She had a tumor around her heart. It went away after some work that she did. And she teaches people to love their cancer. And this is, I mean, it's not so, it's not scientific, because if I love my body and love myself, there's chemical reaction. And I wish you, can you study? If I love myself, if I'm saying I love myself, can you see changes in my brain, on the brainwave and in the chemicals? תראי, אפשר לחקור את זה, כן? אפשר לנסות. לא עשו עוד? אולי עשו שוב, כי אני לא מכיר כל מה שנעשה, כן? אפשר לבדוק, כן? אבל זה לא בסדר, אני מכיר את זה. תראי, יש,
יש, תראי, יש, יש כן, יש כל מיני מחקרים שמורים אפקטים של אפירמציות, כן? אני פשוט לא זוכר בדיוק איזה אפירמציות, כן, אם זה חשוב. האמת, כאילו, ברמה אישית, טוב, אני די ככה איתך עם זה, אני מאוד לא מתחבר לכל העולם הזה של ה- let's fight something, כאילו, fight cancer, let's fight corona. Let's meet it. כי זה מין, זה כאילו, כי בעצם זה איזושהי מלחמה שהיא, הצד השני לא יודע שאתה נלחם איתו, במובן הזה, כן? זה כאילו, המילה מלחמה פה היא לדעתי מאוד אגרסיבית, ואגרסיביות הזאת בהחלט יכולה להיות לא כך לטובתנו. שוב, זה לא משהו איזוטרי גם, דרך אגב, כן? זה לדעתי באמת, הרגשות יש להם ביטוי בגוף שלנו, זה משפיע על המיינדסט שלנו, איך שאנחנו, זה, כמו שאנחנו רואים עם המחקרים על mind-body connection, שבעצם זה גם משפיע, מתבטא בגוף שלנו. אז אני כן, באמת הייתי יותר הולך עם הגישה לקבלה, כן? וברמה שוב, אני כמובן לא אומר שזה במקום כל הטיפול, כן? ביורפואי וכל משהו קיצוני, כן? אבל מה שאנחנו יכולים לעשות זה באמת לדעתי, זה יותר לעבוד על הקבלה, שחרור, סטרס, לחץ, בשביל באמת לעזור לתהליך של הריפוי. כן, כן. אוקיי, בוא נמשיך. עמי פה משתף, תרגיל מיינדפולנס עקבי עוזר להפחית את הפחד ולחץ בזמן הסחרחורות וגם להוריד את התדירות והמשך של התופעה. עמי פה מסייע ל... כן, כן, שוב, אני, שוב, ההסתגות שלי היחידה שהסחרחורת זה סימפטום מאוד כללי, מאוד כללי, ולכן צריך מאוד להיזהר כשאנחנו רק מדברים על איזשהו סימפטום מאוד כללי ומנסים למצוא לזה פתרון. אז שוב, אפשר לנסות כל מיני, כן, פשוט ללכת בניסוי וטעייה, כלומר, במיוחד אם מדברים על פתרונות כאלה פשוטים ליישום וללא תופעות לוואי, אז בהחלט אפשר פשוט לנסות מגוון ולמצוא בדיוק מה עוזר. גם אותו סימפטום, אצל אדם אחד יושב על משהו אחד, ואצל אדם אחר יושב על משהו אחר, ואצל אדם אחר, ולכל אחד מאיתנו יש מערכת ביוכימית מסוימת, ומצב פיזיולוגי מסוים, ומערכת אמונות מסוימת, ומערכת רגשית, והיסטוריה, וכל הדברים האלו משפיעים, על האם אני אעביר סחרחורת מאחד, או בשתיים, או בשלוש, או בארבע. כלומר, זה משהו שהוא, אין פה טיילור מייד, אין פה, כלומר, יש טיילור מייד, אין פה קופי פייסט. דבר שעובד לאחד לא, לאו דווקא יעבור לאחר. לירון שואלת, האם תהליך של ריפוי סנסורי יכול לסייע גם להיפר אקוזיס? אני לא יודעת מה זה. אתה יודע מה היא? תראי, קודם כל שוב, כאילו כן, בעצם הרגישות, זה כאילו רגישות, שאלה אם זה ספציפי לרעשים, או שזה משהו, כאילו יש גם סנסוריות כללית מוגברת, שבעצם זה להכל, רגישות גבוהה להכל. אוקיי, אז לא... תראי, אני, ברמת ההשערה, אני יכול להגיד כן, ברמת ההשערה, כי זה מוצר מאוד חדש, ואנחנו עוד לא בחנו את זה. אבל רק ברמת האינטואיציה, כן, אני יכול להגיד שיש לזה פוטנציאל. אוקיי, אוקיי, בסדר. שולה שואלת, מה דעתך על טיפול במגע? אני חושבת שזה עוזר לי יותר עכשיו, גם אחרי שנים של פסיכותרפיה. הנה, יופי, עכשיו נגעתם לאחד התחומים העיקריים שלי, המגע. כן, בהחלט. אז כן, זה קודם כל אחד ההתמחויות שלי, החקר מגע וכאב. אז אתם יכולים למצוא גם ברשת הרבה כתבות על זה. בעצם אנחנו בחנו בזמנו את ההשפעה של המגע על הכאב. איזה סוג של מגע? מגע אוהב, מגע טיפולי, מגע של מסאז', מגע של שיאצו, כלומר איזה סוג של מגע? כן, אז אנחנו קראנו ספציפית מגע של בן זוג, כלומר החזקת יד, זה מה שעשינו, זה מאוד ספציפי. נעימי, נעימי. כן, אבל אני רוצה דווקא לתת פה איזושהי דוגמה, אמנם אני חוקר ואני מסתמך בעיקר על מחקרים, אבל זה פשוט איזושהי דוגמה שמאוד נגע לי ללב. ראיתי לפני אולי שנה, שנתיים, כתבה, על מישהי שהיא בעצם מגדירה את עצמה כטאצ'ר, שהיא עושה תרפיה, שהיא ככה קוראת לעצמי, אני טאצ'ר. היא בארצות הברית, כאילו, כן, כן, היא מגיעה, לא מדובר על משהו מיני, היא מגיעה לאנשים ומחבקת אותם בעצם. זה בעצם, זה ככה, והיא לוקחת על זה כסף, היא לוקחת, אני חושב, $50 לשעה, משהו כזה. בארצות הברית זה לא כזה הרבה גם, כן? ובעצם זה סיפור מאוד נחמד כזה, כן? מאוד מעניין, אבל מה
ממש נגע לליבי, כן, שהסתבר, זה היה כתוב איפשהו בסוף, ואולי גם רוב אנשים לא שמו לב לזה, אבל זה בדיוק מה שככה לחץ על הנקודות הכואבות, היא הסתבר שהיא הייתה גם חולת פיברומיאלגיה, והיא אמרה שבעצם הדבר הזה הוא גם עוזר לה בעצם להוריד את הסימפטומים שלה, של פיברומיאלגיה. כשהיא מחפשת בעצמה, זה כלומר... כן, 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 כלומר, יש לה עבודה שהיא מטפלת, כלומר, היא גם מרוויחה כסף וגם מטפלת בעצמה, שזה מאוד עוזר לה, שזה ממש מאוד ככה הסתנכרן עם העבודה שלי, עם המגע, עם האפקט של המגע. אז בהחלט, בהחלט, והאמת יש לנו חבר'ה, אני חייב להגיד, יש לנו קהילה, אני עובד עם החבר'ה דווקא ברוסיה, שזה בדיוק מה שהם עושים. כלומר, ממש פיתחו, זה לא משהו חדשני כזה, כן? כי המגע הייתה תמיד, כן? אז כאילו, זה לא שהם המציאו משהו חדש. הם פשוט, המציאו יותר framework כזה, כן? יותר מסגרת. הרי, מה בעיה עם המגע? שמגע הוא מוזר, כן? או לגוע במישהו, זה משהו מוזר חברתית. כלומר, אתה צריך קונטקסט הנכון בשביל לעשות את זה. שזה לא יהיה מאיים, מיני, out of context. כן, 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 כלומר, זה לא כזה טריוויאלי ליישם את זה. כלומר, זה כאילו, מצד אחד זה מאוד פשוט, נכון? זה כאילו, זה מאוד מעניין פה, כן? זה משהו מאוד פשוט, אבל מצד שני זה משהו מאוד מורכב. אז הם יצרו בדיוק את הקונטקסט הזה, שבתוך הקונטקסט הזה קל לעשות את זה. כלומר, הם יציאו חוקים שגם לא יהיה מיני, ואנשים ממש באים ומחבקים, נוגעים, עושים מסאז' מאוד פשוט אחד לשני, לא משהו מורכב, כן, ועם כל מיני חוקים מרידיאנים, ומשהו מאוד פשוט, ויש שם תוצאות מדהימות פשוט. כן, כן, זה גם נשמע מאוד, I want to remind Pavel to please send us, you were on TV Monday night, can you tell everyone what you were interviewed about? כן, שוב, זה עדיין סוד כזה, כן, אני חתום לא, לא לדבר על זה, כן, אבל... לא, לא, זה בסדר שאנחנו אומרים את זה באופן כללי, כן, אבל... Don't tell anybody. Okay, so... כן, לא, כן, זו תוכנית טלוויזיה שהיא תצא כנראה עוד כמה חודשים, יש לנו קצת עבודה על זה, אז, אבל ברגע שזה יצא, אני בשמחה, אני אשתף את זה, ואתם מוזמנים לשתף את זה. Oh, okay, okay, good. So, you have to kill me now. אמי, אתה מבקש פה איך יוצרים קשר איתכם, מה זה איתכם, איך יוצרים קשר עם מרפאת הכאב שדוקטור פאבל עובד שם, איך יוצרים קשר איתי או עם זה? קודם כל, רגע, אני קצת שוב אתקן את זה, קודם כל, מירב, אני לא עובד ברמב"ם, כן? אני לא, יש לי מעבדה באוניברסיטת חיפה. לא, לא, אתה מייסד את המעבדה. כן, אני חוקר כאב, אני עובד עם מטפלים, אבל, ואנחנו גם יוצרים, אני רוצה רק להגיד באמת אולי בהזדמנות הזאת, שאנחנו מארגנים עכשיו וורקשופ, סדנה לרופאים ופסיכולוגים, שאנחנו נזמין את דוקטור הוואד שובינר, ואולי עוד מטפלים, בשביל באמת להכניס, אני רוצה ליצור נטוורק כזה של המטפלים בתחום הזה בארץ פה. חשוב. וכמובן אותי מאוד מעניין גם לנהל מחקר סביב זה, ולקדם את הנושא הזה. אז זה בעצם, אלה התוכניות שלנו עכשיו לעתיד, לעשות את זה כאן ועוד כמה מדינות, שאנחנו גם מדברים עליהן עכשיו. אז יש לנו גם תוכניות קליניות, אמנם אנחנו לא מטפלים בעצמנו, אבל יש לנו גם תוכניות כאלה קליניות, כפיות. כן. פאבל, שאלה אחרונה לסיכום, איך אדם יכול לנצל את כל, את כל מה שדיברנו עליו בשביל להגביר את האמונה שלו שהוא אכן, שאכן הוא יכול לרפא את עצמו. כלומר, אני רוצה לסיים עם איזושהי התייחסות לריפוי עצמי של אדם שלוקח אחריות, מבין את כל המנגנונים האלו. איך הידע הזה יכול לקדם אנשים שרוצים לרפא את עצמם, שרוצים להעביר את הכאבים הכרוניים? כן. אני חושב שיש פה כמה מרכיבים. הדבר נראה לי שהכי קשה לשנות אצלנו זה הרגלים שלנו. זה ממש לא פשוט, כן, לשנות אורך חיים, ואגב, שמעתי, שוב, אני לא יודע בדיוק אם זה ממש נכון, אבל שמעתי איזשהו ציטוט של היפוקרטוס, זה לא ציטוט בעצם, זה איזשהו מנגנון איך הוא עבד, שבעצם אם היה מגיע אליו בן אדם, שבעצם משהו, כאילו משהו כאב לו, משהו לא הרגיש בריא,
אז קודם כל, הוא המליץ לו לשנות את ה... שנייה, יש שם לדעתי שלוש שלבים. השלב השני לדעתי זה היה לשנות את האורך... אוקיי, קודם כל לשנות את האורך חיים שלו. השלב השני זה היה לשנות את המחשבות שלו, כאילו על מה הוא חושב. ורק אז, אם זה לא עזר, הוא נתן לו את הצמחים שלו, את התרופות בעצם. כן? אז שוב, זה גם מדבר על body mind פה כנראה, כן, גם. אז בהחלט, זה נראה לדעתי, אם אנחנו באמת מדברים בסוג של להיבחם והאויב, אז באמת הרגלים שלנו זה כאילו כנראה האויב שלנו, כן? זה מאוד קשה פשוט לעבוד עם זה. אז לכן התהליך הזה לדעתי הוא מאוד מורכב, כלומר, זה לא מספיק רק ידע, זה, לשם אני חותר. כלומר, בהחלט, כלומר, בהחלט, את יודעת, לנו כאילו, לפעמים מאוד קשה, כאילו קל לחשוב כזה, יאללה, בוא ניתן לו כמה שיותר ידע, מידע, וזהו, זה יעזור לו, אבל זה לא עוזר. ברוב המקרים. אז בהחלט, אז אנחנו צריכים לתת לו את הידע, זה לא, אנחנו לא מבטרים על זה. מצד שני, אנחנו צריכים לעזור לו, כן? וזה גם קשור לבן אדם, הוא צריך גם לעזור לנו במקרה הזה, לשנות את ההרגלים שלו ולהתחיל לפעול, ולעשות, להיות פרואקטיבי, כן? לעשות את התהליך, לעשות דברים, ובעצם לקחת את האחריות. הלכת החירות זה באמת מילה מאוד חשובה פה, כי לפעמים יש הרגשה כשאתה עובד עם... לא מתוך אשמה, בדיוק, אבל בדיוק, כן לקחת. כן, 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 לקחת החירות בהחלט, אני מאמין זה הדבר הנכון לעשות, לפעמים אני נותן את ההשוואה לאנשים עם סכרת. כי בעצם החולים עם סכרת, הם הופכים להיות סוג של חוקרים, ממש מדענים של עצמם. מכיוון שזה משהו מאוד מאוד אישי, הם צריכים ממש להתאים את התזונה שלהם, את האורך חיים שלהם, ממש ברמה אישית. כלומר, אין פה איזושהי, כלומר, יש כל מיני כללי אצבע, אבל אין פה איזשהו כלל שאתה יכול לתת לבן אדם עם סכרת, להגיד, הנה, תעשה ככה, תאכל ככה, יש פה הרבה ניסוי וטעייה. אז לדעתי, גם אנשים עם כאב כרוני, הם, יש להם אותה מסוגלות, להיות חוקר לעצמו, להיות מודע למה שקורה בגוף. פה גם ניתן להשתמש בכל מיני אפליקציות בשביל לעשות מוניטורים, כי אנחנו די גרועים, מחקרים מראים את זה, לזכור את מה היה לנו בעצם, את ההיסטוריה של הכאב שלנו, אפילו לזכור שבוע אחורה. אנחנו ממש גרועים בזה. אז אפשר להשתמש בכל מיני אמצעים או לרשום את זה ברמה הפשוטה, גם אפליקציות, יש אפליקציות טובות לעשות את המעקב הזה. וזה מאוד עוזר להבין לך בעצם מה היה לך, מה עזר לך, זה לא טריוויאלי לגלות את הדברים האלה בדיעבד. אז בהחלט, אלה בעצם הדברים ברמת האימון אישי כזה, כן? ובהחלט גם לקבל עזרה חיצונית, כן? אז שיטות, אימון סנסורי, מיינדפולנס, תעשו יוגה ולנסות. דרך אגב, ולא אמרתי את המילה הזו, הייתי חייב להגיד, זה פעילות גופנית. פעילות גופנית זה בעצם משהו שממש המלצת על כזאת, כן? תמיד לעשות כמה ש... כלומר, אחת הטעויות שאנשים עושים, הם פתאום אומרים, אני צריך מנוחה. כואב לי, אני צריך מנוחה. אז זאת טעות להיכנס ללופ הזה, אתם זוכרים, עם הפחד וכאב, כי הדיסיביליטי זה חלק מהלופ הזה, כאילו, בן אדם פשוט מפתח פחד מתזוזה. ממש מפתח פחד מתזוזה, זה אחד הסכנות פה. אז בהחלט להיות כמה שפרואקטיבי, כמה שאתה יכול. כמה שאתה יכול. אולי אני עוד אחד, זה הקהילה, שזה גם מאוד עוזר לפעמים להיות בקהילה. קהילה תומכת, בהחלט, לא להרגיש לבד. ולדעתי כל המרכיבים האלה ביחד, הם יכולים בהחלט לעזור לשפר את החיים. כן, אוקיי. נהדר, נהדר. אני רק אוסיף את ה... אני אוסיף לסיום את הגוון שלי, אפרופו שינוי, שמה שדיברת על אורח החיים, אני מכנה את זה משפט... ריפוי עצמי וריפוי בכלל, ריפוי הוא שינוי. שינוי של מה? שינוי של כל מה שלא תומך את הגוף ואת הנפש. כלומר, אם אני רוצה לרפא את עצמי, אני חייב להשתנות. וזה לא פשוט. אוטומטים, חיוותים במוח, הרגלים, אבל אם אנחנו רוצים לרפא את עצמנו, כאבים כרוניים, מחלות, אנחנו חייבים להשתנות. לקחת אחריות על זה ולהשתנות לאט לאט, צעד צעד. בהתאם יכולת להכלה, אבל אין ספק שנדרש שינוי. זה לא יבוא מבחוץ, זה לא יבוא בלי שנשנה. דוקטור פאבל גולדשטיין, תודה רבה רבה שחלקת איתנו את כל הידע הזה. אני
אני העשרתי את ידיעותיי היום. תודה רבה לך, אני מקווה ש... Thank you so much. כן, תודה רבה לכם על ההזמנה, באמת היה כיף. Thank you, תורה. כן. אז צופים יקרים, תודה רבה שהייתם כאן. כל יום רביעי...